ככה תשלטו על מוצרי החשמל שלכם בבית ישירות מהטלפון החכם שלכם. אוקיי, אז בשביל זה אנחנו צריך את הרכיב הזה, הרכיב אינפרנדום שמתחבר לטלפון שלכם, זה מתחבר בעצם לשקט טעינה, יש את זה גם לאייפון וגם לאנדרואיד, ואנחנו נצטרך גם להוריד את האפליקציה של זה, שהאפליקציה, אתם מחפשים לחנות האפליקציות, מחפשים את האפליקציה הזאת שנקראת אורקוס סטאר, אתם רואים ככה עם הרקע הכחול והבית בצבע לבן, האפליקציה הזאת, תתקינו אותה ואחרי זה תיכנסו אליה. בהתחלה אתם צריכו לתת אישורים, אז תיתנו את כל האישורים, ואתם צריכים לחבר את הרכיב לטלפון, כלומר, אתם חברים אותו כמובן בשקע טעינה, מכניסים, וזה מתחבר אוטומטי, וגם אפילו נכנס לנו לאפליקציה. אז כדי להוסיף מוצר חשמלי לשלוט בו, אתם לוחצים פה על הפלוס, ואתם צריכים לבחור את הקטגוריה של זה, אם זה טלוויזיה, אם זה מזגן, או כל מיני כאלה, אז לתוך ההדגמה אני אעשה את זה על מסך מחשב, שמסך של המחשב שלי שפה, אז הכי קרוב לזה זה טלוויזיה, אז אני נלחץ פה על טלוויזיה, ועכשיו אנחנו נצטרך לבחור את החברה של המוצר הזה. יש לי פה מסך מחשב של סמסונג, אז אני אבחר סמסונג, נלחץ על זה. ועכשיו אני צריך לכוון את זה ככה, לכיוון המסך, אני אעביר אתכם זווית שתוכלו לראות. אוקיי, זה המסך מחשב שלי, כמו שאתם רואים, וזה השלט. עכשיו כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לכוון את זה לכיוון המסך, וללחוץ פה, אתם רואים פאוור. ואם זה יגיב, כמו שראיתם שעכשיו זה יגיב, זה חיבה את המסך, אז אתם לוחצים פה על useful, יש לכם פה useful, תלחצו על זה. אם זה לא מגיב, אתם לוחצים על useless, כאילו לא עובד, ואז זה ינסה פעם אחרת. אז אבל פה זה יגיב, נלחץ על useful. ועכשיו יש לנו פה picture mode, נלחץ גם על זה, זה עוד מבחן. ותלחצו עוד פעם על useful, כי זה יגיב. וconfirm, וזהו, זה הכל, עכשיו זה עובד, עכשיו יש לנו פה את השלט, ועכשיו גם נלחץ פה על להדליק, נראה אם זה נדלק לנו המסך, וכמו שאתם רואים זה נדלק, ועכשיו ננסה volume. הנה, ווליום זה מגביע, מלמיך, וזה עובד. עכשיו, יש לנו פה את המסך שלנו, שאנחנו עושים פה למעלה, מצד שמאל, שלוש פסים, זה המסך הראשי, עם כל המוצרים שאנחנו שולטים עליהם. אז כמו שאתם רואים, רשמו לי פה Samsung TV, אז זה בעצם המסך הזה, אפשר לשנות את השם. אם אתם רוצים לשנות את השם, אתם פשוט מחליקים לצד שמאל, ויש לכם או למחוק או לרינם לשנות את השם. אתם לוחצים ומשנים את השם, ואם אתם רוצים להוסיף עוד משהו, אתם פשוט עושים פה Edit Control, וזה הכל. עכשיו עוד משהו ממש טוב בזה, שזה גם שולט על מוצרים שהם פחות מוכרים. אז יש לי פה שעב אקרובוטי של חברה לא הכי מוכרת, של חברת iLife, אז כדי להוסיף אותו נלחץ עוד פעם פה על הפלוס, Edit Control, ונחפש פה משהו שדומה לזה. אז הנה יש לנו פה למטה רובוט וקיום קלינר, שזה בעצם שעב אקרובוטי, נלחץ על זה. ועכשיו אנחנו נצטרך לחפש פה את החברה של זה, שזה iLife, אז אנחנו נלחץ פה על i, אתם רואים שלכם פה בצד ימין כמו מקרה כזה של אותיות, והנה יש לנו פה iLife, אנחנו נלחץ על זה. ונלחץ על power, נכוון את זה גם לשואב אבק, וזה לא עבד, אז אנחנו נלחץ שזה useless, ועוד פעם נלחץ power, והנה זה עבד, בפעם השנייה זה עבד, נלחץ useful, ועכשיו יש לנו פה כל מיני כאלה לבדוק, נלחץ על זה, נלחץ useful, נלחץ גם על זה, נלחץ useful, וזה הכל, עכשיו זה הוסיף את זה, עכשיו יש לנו, נלחץ פה מצד, למעלה מצד שמאל, יש לנו גם את הסמסונג TV וגם את ה-iLife, הרובוט וואקיום קלינר, עכשיו אם ניכנס לזה, נלחץ על ההתפעלה, זה יפעל והתחיל לעבוד, ויש לנו פה את השלוש נקודות, שפה יש לנו את כל שאר הדברים של השואב, כל מיני תוכניות של השואב, שעון שלו והכל, ויש לנו פה גם חזרה לבית שלו, להתנה, אז אני לחץ על זה כדי להחזיר אותו. וזהו, עכשיו הוא חוזר לבית שלו, להיטען, כמו שראיתם זה עובד ממש טוב, ועכשיו אני רוצה להראות לכם גם איך זה עובד באייפון, זה ראינו באנדרואיד, זה אני משתמש פה בסמסונג, אז בואו נראה איך זה עובד באייפון. אוקיי, אז באייפון זה עובד אותו דבר, תיכנסו לחנות האפליקציה שלכם, תורידו את אותה אפליקציה הזאת עם הרקע הכחול והבית הלבן, ותורידו אותה, תתקינו אותה כמובן, ואחרי שזה סיים תיכנסו לאפליקציה, והנה זאת האפליקציה, תסמנו פה כמובן אפשר. ותחברו את זה, תחברו את הרכיב בעצם לשקע טעינה, תכניסו אותו לבפנים, ותחכו כמה שניות עד שזה ירשום לכם, הנה ככה זה, תבחרו את זה, את הרכיב של השקע טעינה בעצם, את הרכיב של האינפרה אדום, תלחצו עליו, וזה הכל. עכשיו אם זה לא עובד לכם, אז תראו מה רשום פה, בדרך כלל זה עובד, אז פשוט תלחצו פה על אוקיי, ותגרו את המסך שמאלה, עוד פעם שמאלה, עוד פעם שמאלה, וזהו, זה המסך הראשי שלנו, המסך שאנחנו צריכים בעצם להוסיף מוצרים דרכו, אז כדי להוסיף מוצר, אתם פשוט לוחצים פה על הפלוס. אוקיי, אז לצורך הדגמה אני אדליק פה את המזגן הזה, כמו שאתם רואים, בואו נראה, הנה זה המזגן הזה, אז אני אבחר פה באפליקציה Air Conditioner, שזה מזגן בעצם, ועכשיו יש לי פה מזגן של טורנדו, אז נחפש ב-T טורנדו, הנה טורנדו, מצאתי את זה, זה לא לפי סדר, אז תחפשו טוב את החברה שאתם צריכים, נלחץ פה על טורנדו, ואז נלחץ פה על Manual Matching, זה למטה, נלחץ פה, ועכשיו אנחנו נלחץ פה איפה שרשום Power, בואו נראה אם המזגן יגיב, נלחץ Power, והנה זה עובד, ראיתם זה נדלק, אז נלחץ פה useful כי זה עבד לנו, נלחץ useful
ונלחץ גם על המוד, נראה אם זה עובד המוד, כן זה עובד, נלחץ useful, כמו שאתם רואים גם זה עושה רעש וגם יש לנו פה אור ירוק כזה בזה, טמפרטורה, useful כי זה עבד, עוד פעם טמפרטורה, useful. וזהו, הוספנו פה מזגן, והנה המזגן שלנו, זה השלט המלא על המזגן, ובואו ננסה לכבות אותו, כמו שאתם רואים המספרים עובדים, זה בעצם עובד, נלחץ על הכיבוי, וזהו, זה התחבא. אוקיי, אז עכשיו אני בחדר, אני רוצה להוסיף את הטלוויזיה שלי בחדר, הטלוויזיה הזאת, טלוויזיה של LG, אז אנחנו פשוט נלחץ פה למעלה מצד שמאל על שלוש פסים, נלחץ על הפלוס פה למעלה, ונלחץ פה על טלוויזיה TV, ועכשיו נחפש את החברה שלנו, יש לי טלוויזיה של LG, אז הנה LG יש לנו פה כבר למעלה, נלחץ על זה, ועכשיו נכוון את זה לטלוויזיה ונלחץ על פאוור, נראה אם זה הדליק אותה. והנה כן, זה הדליק אותה, אז אנחנו נלחץ פה על useful בשלט כי זה הדליק אותה. נלחץ פה בשלט על אוקיי, useful, אוקיי, useful, וסקסס, הנה עכשיו זה עובד, בואו נראה אם הווליום גם עובד. כן, הנה זה עובד, אתם רואים הווליום פה עובד, ובואו נכבה את הטלוויזיה. נכבטה. אז כמו שראיתם זה עובד ממש טוב, אפשר להוסיף עם זה את כל מוצרי החשמל שלנו בבית, וזהו, ככה תוכלו לשלוט על כל מכשירי החשמל הביתיים שלכם בעזרת מוצא אחד, זה מתחבר לטלפון שלכם, לפי השקט טעינה אתם בוחרים את אתם צריכים, יש גם לאייפון וגם לאנדרואיד, המחיר של זה הוא 25 שקלים, זה מגיע גם עם מגן לזה, וגם עם מחזיק מפתחות כזה, ואני שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, מקווה שנהנתם מהסקירה, ואני רואה אתכם בסרטון הבא, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב, ביי!